אנחנו היום ממשיכים לדבר על מערכת החיסון, ובשיעור מה שאני רוצה זה בעצם גם לענות על חלק מהשאלות ששלחתם לי. כמובן, אם יש שאלות נוספות, אתם יכולים לעצור אותי ולשלוח לי שאלות בצ'אט, אני מנסה לענות על כמה שיותר, ובאמת גם לדבר על חיסונים ואיך בעצם כל הדבר הזה מתחבר לעולם הווירוסים ותופעת הקורונה. אז אם אנחנו עושים איזושהי חזרה קצרה, דיברנו על זה שבגוף יש לנו שלוש מערכות הגנה, בעצם שלושה קווי הגנה. הקו הראשון זה האור, כן, הגדר והשומר בכניסה, נחמן, שמונע חדירה של גורמים זרים. הקו ההגנה השני זה תאי דם לבנים שהם בלניים, שפשוט בולעים ומחסלים גורמים זרים, בעיקר וירוסים וחיידקים. וקו ההגנה השלישי, שזה מערכת החיסון, שהיא מייצרת את הנוגדנים. ואמרנו שלא רק שהיא מייצרת נוגדנים, אחרי שהיא מייצרת אותם, היא גם מייצרת תאי זיכרון, כלומר, היא זוכרת אנטיגנים, אנטיגנים זה בעצם הסימן זיהוי של גורמי מחלה, ולכן אם המערכת תתקל בזה פעם נוספת, היא תגיב הרבה יותר מהר והרבה יותר חזק, זה בעצם העניין של חיסון. עכשיו, קו ההגנה הראשון והשני הם מולדים, כלומר, אתם מולדים עם אור, אתם מולדים עם תאי דם לבנים, קו ההגנה השלישי הוא נרכש, זה משהו שנבנה לאורך החיים, ובעצם ככל שאתם חשופים ליותר מחלות, אתם יש לכם מערכת חיסון שהיא טובה יותר. באופן כללי, הרבה מורים שבאמת תינוקות הם יותר פגיעים למחלות, כי מערכת חיסון שלהם עדיין לא יתפתחה. מצד שני, ככל שאנחנו מתבגרים בגיל, ובאמת אנשים יותר ויותר מבוגרים, זה נהיה טוב חזר בחזרה. אז ככה, כמה שאלות ששאלו אותי מחלות ואני כן רוצה לענות עליהן, אז אני ככה כל כמה שקפים שילבתי שקף של שאלות ואני מנסה לענות עליהן. האם יש אפשרות שיש סוג דם שחסין למחלת הקורונה? אני באמת ראיתי את זה מופיע בכל מקומות, שאנשים עם סוג דם A ראו שכאילו הם פחות נדבקים במחלה, זה עדיין לא משהו שהוא עובדתי, זה משהו כרגע סטטיסטי, זה משהו שאנחנו עדיין לא יודעים אם יש לו קשר או אין קשר, זה כמו שרואים שיש יותר גברים שנדבקו במחלה מאשר נשים, זה לא אומר שיש לזה קשר מהותי או קשר מדעי, אנחנו צריכים לחקור את זה. רוב מה שאנחנו יודעים היום על קורונה, הוא לא מבוסס על מחקרים קפדניים, מחקרים שחזור על עצמם, ולכן אנחנו לוקחים הכל בערבון מוגבל. אז כרגע אין איזשהו קשר מובהק בין סוג דם לבין מחלת הקורונה, שאנחנו יודעים עליו. למה הקורונה משפיעה דווקא על כלי הנשימה? אז בעצם וירוסים, אמרנו שהמנגנון של הווירוסים הם חודרים לתוך תאים. הם חודרים לתוך תאים כדי לשכפל את עצמם. ולכל וירוס יש התמחות, מתמחה, הרבה פעמים מתמחה ביצור מסוים, ולפעמים אפילו בתוך ייצור בסוג מסוים של תאים. כלומר, הווירוס הזה, הוא יודע להתמחות, המשפחה שלו יודעת להתמחות, בחדירה לתאים של הריאות, לתאים של מערכת הנשימה. הוא לא יודע לחדור את האור שלנו, ולכן הוא לא מועבר במגע. הוא לא יודע לחדור את מערכת העיכול שלנו, ולכן פחות הנושא של זיהום של מערכת העיכול, הוא מתמחה בחדירה לתאי הריאות, ולכן הוא משפיע בעיקר על הדבר הזה. רגע, שתי שאלות שהיו לגבי הקורונה, כמובן אם יש לכם שאלות נוספות, אני אנסה לענות עליהן תוך כדי. מה קורה במצב של סרטן שבו מדכאים את מערכת החיסונית? בעצם אחד מהטיפולים שעושים לסרטן, אני מניח ששמעתם על מושג שנקרא כימותרפיה, יצא לכם בה לשמוע על זה? כן. כן. אוקיי, אז בעצם כימותרפיה זה טיפול בעזרת חומרים, בעזרת כימיקלים מסוימים, שמה שהם עושים הם פשוט פוגעים בתאים הסרטניים, אבל תוך כדי הם גם פוגעים בתאים רגילים. בעצם עושים את זה בלי הבחנה. וחלק מהתאים שהם פוגעים בהם, הם פוגעים גם במערכת החיסונית שלנו. כלומר, בן אדם שעכשיו עובר טיפול שהוא טיפול כימותרפי נגד סרטן, אז זה בעצם מחליש את כל הגוף שלו. הרבה תאים האלה, יש להם נשירת שיער, יש להם בחילות, יש להם חולשה, כל הגוף שלהם בעצם נחלש, כי הגוף, פשוט אנחנו תוקפים את הגוף בשאיפה, שאם נקטוף אותו מספיק זמן, אז זה יהרוג את הסרטן. ולכן, את אחת התופעות זה החלישה של מערכת החיסונית. אז זה לגבי הנושא של סרטן. שאלה נוספת, האם כשלים במערכת החינוך זה במערכת החיסון? האם זה משהו תורשתי? כן ולא. יש מחלות שהן תורשתיות, שהן קשורות למערכת החיסון, ויש דברים שהן מתפתחים, לצורך העניין, אלרגיה, זה נחשב קשר למערכת החיסון. זה משהו שיש לו מרכיבים תורשתיים, אבל זה גם יכול להתפתח. יש אנשים שמפתחים אלרגיות
במהלך חייהם. זה לא איזושהי שאלה שאני יכול להגיד בצורה מוחלטת כן או לא, זה ממש תלוי סוג מחלה כזו או אחר. אז זה ככה שוב ככה שכמה שאלות, אמרתי, אני אנסה לשלב את שאר השאלות בהמשך, כדי שנספיק לענות על כולם. אז אני רוצה שנדבר בעצם על חיסון, כי אמרנו שהדרך היחידה שלנו להתמודד עם וירוסים, זה בעזרת חיסון. וחיסון זה בעצם איזושהי שיטת טיפול, שהיא עוזרת להגנה מפני מחלות שונות, ושאנחנו מדברים על חיסון, אנחנו בעצם מדברים על משהו שממש יכול לחסל מחלות. אני רוצה להפוך לנו פה איזשהו גרף, מחלה שנקראה פוליו, מחלה שבארצות הברית, אם אתם רואים, בשנות ה-40-50, היה בה עשרות אלפי מקרים. זה בעיקר, זה מחלה שבעיקר פוגעת בילדים, פוגעת בהתפתחות שלהם. ואז אתם רואים שבאזור, מה שקורה באזור אמצע שנות ה-50, פיתחו את הווירוס, את החיסון הראשון כנגד הווירוס, ואתם רואים ירידה משמעותית מאוד, וכמה שנים אחר כך פיתחו וירוס שהוא חיסון שיותר מתקדם, יותר מפותח, הוא ממש חיסר את המחלה. כלומר, היום מחלת הפוליו, אין לכם, רובכם אפילו לא מכירים את המחלה הזאת, כי פשוט היא כבר לא קיימת. יש הרבה מאוד מחלות שפשוט חיסלנו מהעולם בזכות חיסונים. אז חיסון טוב, חיסון כזה ברמה שהיום אפילו אתם לא צריכים לקבל חיסון נגד פוליו, כי המחלה הזאת לא קיימת. כלומר, הווירוס הזה לא נמצא, הוא לא יכול להדביק אתכם, ולכן אפילו לא צריך להתחסן כנגדו. הרעיון הוא, אנחנו מקווים שגם הקורונה בסופו של דבר, אם נמצא כנגדה חיסון, ונוכל לטפל בה, זה יוביל לחיסון שלה, ואז ברגע שהמחלה הזאת לא תהיה קיימת, שהווירוס לא יהיה קיים בכלל, אז לא יצליח להמשיך לטפל בו, לא יצליח להמשיך לחסן כנגדו, כי אז פשוט לא יהיה קיים. אז זה לגבי חיסונים, שבאופן כללי אנחנו נדבר על שני סוגים שונים של חיסונים, חיסון פעיל וחיסון סביל. וזה שניים סוגים שונים לחלוטין, ואנחנו נדבר על כל אחד מהם. חיסון פעיל זה חיסון שבו אנחנו בעצם מלמדים את הגוף על המחלה. חיסון סביל, אנחנו מזרימים, מזריקים מוקדמים. אנחנו מבין מתי עושים את זה ומתי עושים את זה. אז יש לך שאלה? כן. כן. איך התגברו על שפעת החזירים? איך התגברו על שפעת החזירים? לא, הספרדית, סליחה. השפעת הספרדית. באופן כללי, שפעת, לא ממש הצליחו להתגבר על שפעת, אבל שפעת זה עדיין מחלה שהיא קיימת. השפעת הספרדית זה היה זן של שפעת, שבאמת היה מדבק במיוחד, ולכן גם נוצר ממנו המגיפה. הטיפול במחלה הזאת הוא פשוט, אמרתי, באותה תקופה החיסונים לא היו כבר קיימים ונפוצים, פשוט אנשים, או שהם פיתחו חסינות למחלה, או שהם נפגעו ממנה. זה היה, לא היה את הרפואה שהייתה קיימת, ולכן זה היה באמת מגיפה מאוד מאוד קטלנית, גם הרבה מאוד אנשים. היום אין אותה? לא, זה סוג של שפעת. זה לא מחלה חדשה לחלוטין, אנחנו נדבר בהמשך אולי, נסים לדבר על שפעת ולמה שפעת היא מחלה שהיא כל כך מיוחדת שאי אפשר לחסן אותה. כן, אבל אמרו שהיא הרבה יותר קטלנית משפעת, כאילו... אז אמרתי, זה היה... אנחנו נדבר על מה זה שפעת ומה היא עושה, אבל בעצם לשפעת, כמו שלכלבים יש זנים שונים, אז גם לשפעת יש זנים שונים. חלקם יותר קטלנים וחלקם פחות. איזה עוד נגיד סוגי שפעת קטלנים יש? כמו השפעת הספרדית, אני לא חושב שהיה. מיהם, יש לך שאלה? כן. לגבי הפוליו, אבא שלי סיפר לי שכשהוא היה ילד, חיסנו אותם בבית ספר, וזה היה חיסון בטיפות. למה? כאילו זה לא היה צריקה, זה היה טיפות שחיסנו מתוך הפה. תשמעי, בסופו של דבר, מטרה של חיסון, אנחנו תכף נבין מה זה אומר, את צריכה להכניס את זה לתוך הגוף. תחבו את זה. היא בזריקה, כי אז זה ישר מגיע לזרם הדם. אבל אנחנו יודעים שיש הרבה ילדים שלא אוהבים זריקות, או מפחדים מזריקות, ואז הם נמנעים מזה. היום באמת יש איזושהי מגמה ללכת עוד פעם לכיוון ההפוך, כלומר, לקחת בעצם חיסונים ולנסות לפתח אותם בצורה של כדורים. כדור, או אפילו סירופ, הרבה יותר קל לילד לקחת, כי באמת חיסונים הם בדרך כלל עושים אותם לילדים. ואני מניח שהרבה ילדים נמנעים מחיסונים, בעיקר בגלל הפחד מהזריקה ולא מסיבות אחרות. אז יכול להיות שגם הפוליו מצאו לזה את הפתרון שלך. אוקיי? ולגבי הגרף של
של הפוליו, אם בשנת 1980 כבר לא היו חולים בזה, אז למה עדיין חיסנו? אני לא יודע למה, אני גם לא יודע מתי הפסיקו, מתי קיבלו את ההחלטה להפסיק לחסן. זה יכול להיות באמת עניין של להיות קצת יותר בטוחים, כי באופן כללי חיסון לא, הוא לא פוגע. אין שום סכנה בלקבל חיסונים נגד מחלות, במיוחד חיסון שהוא קיים כבר עשרות שנים, אני חושב שאין תופעות לבן, ולכן אין מניעה מזה. אז זה עדיף להיות בטוחים מאשר לחוד המחלה הזאת. טוב, אז בואו נמשיך. אז חיסון פעיל. חיסון פעיל, אמרנו, זה בעצם שיטה שבה אנחנו מלמדים את הגוף על המחלה. מה אנחנו עושים? אנחנו מזריקים לגוף אנטיגנים של המחלה עצמה, או שהם מוחלשים או שהם מומתים. כלומר, אנטיגנים שלא מסוגלים לגרום למחלה עצמה. מה שקורה, האנטיגנים האלה, הם מעוררים את המערכת החיסונית שלנו, והגוף מייצר נגדם נוגדנים. אמרנו, בעצם נוגדנים נלחמים באנטיגנים עצמם, ולא רק שהם נלחמים, ברגע שהם הצליחו להרוג את האנטיגנים, הם זוכרים אותם. אז עכשיו, מה שקרה, בעצם אנחנו נתנו למערכת החיסונית שלנו להילחם, ואני עדיין איך שהוא שומע מהרמקולים. אוקיי, חבר'ה, אם אתם לא מדברים, תשתיקו את המיקרופונים שלכם, כי יש הרבה רעש. עכשיו, אם אנחנו נחווה חשיפה חוזרת, בעצם יש לנו פה את הזיכרון החיסוני, אז אנחנו נקבל שוב את הגרף הזה, שהייצור של הנוגדנים עולה בצורה מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד גבוהה, ואז אנחנו בעצם לא חולים במחלה. כלומר, חיסון זה סוג של חשיפה ראשונית למחלה מאוד מאוד מוחלש. והחיסון טוב זה חיסון שלא גורם לתופעות לוואי. אז הרבה פעמים אנשים אומרים, אוקיי, אם חיסון זה דבר כזה, אז בואו קדימה, בואו נזריק את הווירוס קורונה מוחלש לאנשים, ואנשים יפתחו חסינות אליו. הבעיה המרכזית שאנחנו לא יודעים מה היו התופעות לוואי. חיסון באופן כללי תרופות שמשתמשים נגד בני אדם, אנחנו חייבים לעשות בדיקות מאוד מאוד קפדניות, בהתחלה במעבדה, אחר כך על בעלי חיים, אחר כך על בני אדם, ורק אז זה מגיע לאישור כללי. במחקר היום של הקורונה, בתהליך חיסון, מה שקראתי, אז באמת מנסים כמה שיותר להאיץ את התהליך, ולפי דעתי אפילו בחלק מהמקרים, החליטו לדלג על השלב של ניסוי בבעלי חיים, וישר לקפוץ לניסוי בבני אדם, כי שוב, אנחנו מבינים שהתגובה חייבת הרבה יותר מהירה, ואין לנו יותר מדי זמן עכשיו לחכות, הערכה שאני ראיתי הכי אופטימית דברת על זה שהחיסון אם יהיה לפחות עוד חצי שנה, זה התחזית הכי אופטימית. זה לא משהו שיקרה תוך יום יומיים. אתם שומעים בחדשות שבוע הבא שפיתחו חיסון נגד המחלה הזאת, אז רוב הסיכויים שזה לא רציני. נדב, יש לך שאלה? כן. יכול להיות ש... חיסון יכול לגרום לך להיות חולה במחלה אם אתה תפתח איזה תופעות לוואי? שוב, הוא יכול לגרום לתופעות לוואי, אבל בדרך כלל התופעות לוואי הן יהיו מאוד מאוד קטנות. זאת אומרת, יכול להיות שיהיה לך קצת חום, או שיהיה לך קצת האזור של הזריקה יהיה מנופח או מגרד או דברים כאלה, זה לא גורם למחלה. כי שוב, אלה, כן, זה חיסון טוב, זה חיסון שאין לו סיכוי לגרום למחלה. אתה רואה, אנטיגנים הוא מוחלש או מומת. כלומר, אם הווירוס הוא מת, או החיידק מת, הוא לא יכול לעשות שום דבר, אבל עדיין הגוף לומד עליו. אז לגרום למחלה עצמה הוא לא מסוגל, הוא יכול לגרום לתופעות לוואי. השאלה היא מה הרמה של התופעות לוואי. כן? תופעת לוואי כמו יהיה לך חום ליום יומיים, בסדר, נשרוד את זה. תופעת לוואי כמו עכשיו דלקת או שלשולים או דברים כאלה, אנחנו נצטרך לחכות עם זה עד שנפתח משהו יותר טוב. עוד שאלות? אף פעם לא קרה חיסון שגרם כאילו למחלה? לא שאני מכיר. יכול להיות בעבר היו דברים כאלה, אבל לא חיסונים שקיימים היום בשוק. חיסון היום שקיים בשוק זה חיסון שהוא עבר מספיק בדיקות, שאין שום סיכוי שהוא יגרום למחלה עצמה. אוקיי? טוב, אז זה חיסון פעיל. חיסון סביל, זה מצב שבו אנחנו מזריקים את הנוגדנים נגד המחלה. כלומר, אנחנו פשוט לוקחים את הנוגדנים עצמם, שאמרנו, הנוגדנים הם אלה שהורגים את האנטיגנים, ומזריקים אותם לגוף. בדרך כלל זה מגיע עם מקור חיצוני,
הרבה פעמים מה שעושים, חושפים איזשהו בעל חיים אחר שמסוגל להתמודד עם זה, למחלה עצמה, הוא מייצר נוגדנים, ואז שואבים את זה ממנו. לצורך העניין, נניח תרופה נגד ערס נחשים. אם אני עכשיו נעקץ על ידי נחש, ואני רוצה עכשיו נוגדנים, אז מייצרים אותם מנוגדנים של סוס. לוקחים סוס, מזריקים לו קצת ערס של נחש, שוב, לא ברמה שתסכן את הסוס כמובן, הסוס מייצר נגד זה נוגדנים, ואז אנחנו בעצם לוקחים את הנוגדנים האלה, ומשתמשים בהם. זה בעצם תרופה או חיסון שהוא נגד ערס. החיסון הוא נקרא חיסון סביל. שימו לב, פה אני מקבל ישר את הנוגדנים, אני לא מייצר את הנוגדנים. בגלל שאני לא מייצר את הנוגדנים, אין לי יצירה של תאי זיכרון. כלומר, אם עכשיו אני קיבלתי זריקה של נוגדנים לערס נחשים, הגוף שלי לא לומד מזה כלום. הגוף שלי לא פיתח סינות נגד הדבר הזה. ולכן חיסון סביל עושים בעיקר במצבים שהם מאוד מאוד קיצוניים, של סכנת מוות או דברים כאלה, כשאין זמן עכשיו שהגוף יבוא להתמודד איתו. באמת, הדוגמה הנפוצה ביותר, כמו שאמרתי, זה הקיצה, או של נחשים, או של הקרבים, משהו שיש בו ערס, שעלול למוטט הגוף. אגב, יש אנשים, הרבה פעמים נניח אנשים שמטפלים בנחשים או דברים כאלה, הם ממש מזריקים לעצמם או גורמים לנחשים כל פעם להקוץ אותם בכמות ערס מאוד מאוד קטנה, והגוף יכול לפתח נגד לחסינות. אם אנחנו חוסים את הגוף בצורה איטית ומדידה, הגוף יכול לפתח חסינות אפילו נגד ערס של נחשים. שוב, רק צריך שאנשי מקצוע יעשו את זה בצורה מספיק בטוחה, זה לא מה שאתם יכולים לעשות, אבל ברמה התיאורטית הרעיון הזה עובד. כלומר, אפשר לפתח חיסון כמעט נגד כל דבר. אוקיי, אז זה ההבדל בין חיסון סביל לפעיל, ושוב, גם בנושא של הקורונה, אחד הרעיונות זה לפתח חיסון סביל. כי אם אנחנו עכשיו, יש אנשים שפיתחו חסינות נגד הווירוס הזה, זה אומר שהגוף שלהם מייצר נוגדנים. אם אנחנו עכשיו נוכל לזהות הנוגדנים האלה, לשכפל אותם במעבדה, ולהפוך אותם לזריקה או לתרופה, אנחנו עכשיו נוכל להזריק את זה, אם עכשיו מגיע בן אדם מבוגר עם הווירוס הזה, ואין לנו זמן עכשיו שיתמודד עם זה, אז נוכל להזריק אותה נוגדנים. שוב, הוא לא יפתח חסינות, אבל זה בהחלט עוד איזשהו כיוון מחקר שאנחנו עושים. אני לא יודע אם זה יותר קל או יותר מורכב מלפתח חיסון שהוא חיסון פעיל, אבל שני הכיוונים האלה עכשיו כיוונים מאוד מחזקים, כי שניהם יכולים לעזור להתמודד עם המחלה. שאלות לגבי סוגי חיסונים? כן, ליאם. אז נכון אמרת שבחיסון סביל הגוף שלי לא לומד מזה כלום, כאילו אין יצירה של תאי זיכרון חיסוני? כן. אז במקרה של להרס, הגוף של הסוס כן לומד מזה משהו? הוא כן מייצר לעצמו תאי זיכרון חיסוני? הגוף של הסוס כן, הוא מייצר נוגדנים. הסוס מייצר נוגדנים ולכן הוא מייצר תאי זיכרון, בהחלט. אז למה אי אפשר לעשות את אותו דבר עם בן אדם? פשוט להזריק לו את ה... כי בן אדם זה יותר מסוכן. אמרתי, יש אנשים שעושים את זה, פשוט סוס, לחיה הרבה יותר גדולה, היא הרבה יותר עמידה לזה. יכול להיות שאפשר לעשות את זה גם על בעלי חיים אחרים, אבל כנראה שחקרו את הנושא הזה, ואני יודע שבעיקר עושים את זה בעזרת סוסים. יש לי גם שאלה. כן, אותם. כן, אלעד, רצית להגיד משהו? כן, יכול להיות מצב שבו מרוב שיש לך בגוף יותר מדי תאי זיכרון של חיסונים, אז פשוט לא יהיה יותר מקום? לא, אין מגבלה. הגוף שלנו יכול לפתח אינסוף, אינסוף תאי זיכרון, אין מגבלה. כן, אריאל. אבל זה לא הורג את הסוס, כאילו? לא, אמרתי, עושים את זה בצורה מספיק מבוקרת שזה לא פוגע בו. אבל אם זה פוגע בו? אני אומר. מי שעושה את זה, עושה את זה בצורה שהיא מספיק מבוקרת ואחראית, שזה לא יפגע לו. אבל נגיד, כמו שהיה לנו את השיעור הזה על האתיקה, כן. על המוסר שעשו ניסויים על ילדים, כן. איך אפשר לדעת שנגיד, כי הרי סוסים זה לא כמו בני אדם, אי אפשר לדעת, כאילו, הם משתמשים בהם יותר מדי וכל מיני כאלה. אז יכול להיות שיש אנשים שכן עושים את זה על בעלי חיים ולא בצורה מבוקרת? תמיד יכול להיות, אבל זה אומר שהם עושים את זה בצורה שהיא לא חוקית. מי שעושה את זה, מי שיש לו רישיון, מי שעושה את זה שיש פיקוח.
אומרת, שיודעים שהוא עושה את זה בצורה שהיא מספיק מבוקרת, שאין פגיעה בבעלי חיים עצמם. אוקיי? כן. טוב, עוד כמה שאלות ששאלו אותי על וירוסים. שאלה ראשונה, שאלה מאוד נפוצה וחשובה, מה ההבדל בין וירוס וחיידק? אנחנו דיברנו על זה, נראיתי כמעט מכל הכיתות בשלב כזה או אחר. באופן כללי, שמתי לכם פה תמונות, מצד ימין ככה נראה הווירוס טיפוסי, מצד שמאל חיידק. שניהם יצורים חד-תאים, שניהם גורמים למחלות. ההבדל המרכזי הוא שחיידק מסוגל לשכפל את עצמו, ולכן חיידק הוא יצור חי, הוא מקיים את כל מאפייני החיים. וירוס לא יודע לשכפל את עצמו. וירוס חודר לתוך תאים, ורק ככה הוא בעצם יודע לשכפל את עצמו. ולכן הוא לא נחשב יצור חי, זה הבדל מאוד מאוד מרכזי. אבל שוב, יש באמת דמיון, כי הם הרבה פעמים מאוד מאוד דומים, קטנים, מיקרוסקופיים, גורמי מחלות, אבל ברמת הביולוגיה זה הבדל ששמיים וארץ בין חיידקים ווירוסים. וירוס הוא לא סוג של חיידק, חיידק הוא לא סוג של וירוס, ההבדל ביניהם הוא בערך כמו ההבדל בינינו לבין חיידקים. הבדל עצום ברמה הגנטית. יונתן, יש לך שאלה? יונתן מזיין 2. כן. כן. יש מצב כזה שתוקף אותי וירוס, והגוף מייצר יותר מדי נוגדנים. יכול להיות דבר כזה, אבל גם למערכת החיסונית יש עליה בקרה, היא יודעת מתי להסיק, מתי לא, אבל בהחלט, יש מחלות שבאמת גורמות, שהן גורמות לדבר הזה. אבל ברוב המקרים, המערכת החיסונית שלנו היא טובה, היא יודעת איך לעבוד, היא יודעת איך לבקר את זה. שאלה נוספת, האם זה תלוי בסוג הווירוס שחודר לגוף לזמן שהגוף מייצר נוגדנים? כן, קודם כל ההבדל המרכזי הוא האם הגוף מכיר את הווירוס או לא. אם הוא מכיר אותו, אז זה ייצור מיידי, אם לא, אז זה יחזר זמן. זה תלוי גם בגיל של הבן אדם, זה תלוי בסוג, זה תלוי בהרבה מאוד גורמים. אני לא יכול לבוא ולהגיד איזשהו מספר שהוא חד משמעי. ההבדל המרכזי זה האם אנחנו מכירים את הווירוס או לא. אם אנחנו לא מכירים את הווירוס, לוקח עניין של זמן, זה יכול להיות עניין של ימים, זה עד יכול להיות לרמה של שבועות, או בכלל לא, אנחנו נדבר על וירוס אחד שהגוף שלנו לא יודע להתמודד איתו. ואם זה בפעם השנייה, ויש לנו כבר את הנוגדנים, מיידית, ברמה שאתם אפילו לא מרגישים את זה. שאלה נוספת, האם ניתן להנדס למדע וירוסים שונים ולהפוך אותם לקטלנים עבור מחלות מסוימות? ושאלה נוספת, יש דבר כזה וירוסים טובים. אז עד כמה שזה מפתיע, יש דבר כזה, יש משהו שנקרא, יש וירוסים שהם מומחים לתקוף חיידקים. יש להם שם מאוד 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 את השם שלהם, נקראים בקטריופאג'ים, כי הם בעצם הורגים בקטריות. זה וירוס שפוגע בחיידק. ואז אם יש חיידק שהוא לא טוב, ויש וירוס שהורג אותו, אז כאילו האויב של האויב שלי הוא חבר שלי. וזה ממש ככה. יש כאלה וירוסים, זה לא משהו שבעולם הרפואה משתמשים בו בצורה מאוד מאוד רחבה, זה עדיין בתחום המחקר, אבל בהחלט אפשר להנדס אותם, אפשר לתכנת אותם, אפשר להכניס אותם לגוף, ומה שמיוחד בווירוסים האלה, בגלל שהם כל כך מומחים לחיידקים, הם לא מסוגלים להיכנס לתאים שלנו, כי התא שלנו מאוד מאוד שונה מתא של חיידק, ולכן הם לא יכולים לפגוע בנו. אבל שוב, תמיד קיימת הסכנה שהווירוס יעבור איזושהי מוטציה, יתפתח וכן יתחיל לפגוע, ולכן זה לא משהו שאפשר להשתמש בו רחב, אבל בהחלט בקטריופאג'ים, וירוסים, הורגי חיידקים. זה מאוד מאוד מעניין שאפשר לדבר עליו בהמשך. כן, ליאם. אז יש הבדל באופן הטיפול בווירוסים וחיידקים, כאילו אם נגיד יש לי וירוס, זה יהיה שונה אם, כאילו, הטיפול בזה יהיה שונה מזה שיש לי חיידק? כן, אנחנו דיברנו על זה בשיעור הקודם, אמרנו שבאופן כללי חיידקים יש אנטיביוטיקה, זו תרופה שהיא הורגת חיידקים, תלוי בסוג החיידק, אבל כמעט לכל חיידק יש אנטיביוטיקה. וירוסים אין. וירוסים בדרך החידה זה או לתת לגוף להתמודד איתם, או לחסן מקודם, כאילו, או לתת חיסון בין אם הוא פעיל או סביל. אבל אנטיביוטיקה לא פוגעת מיד לחיידקים, בווירוסים שוב בגלל שהמבנה שלהם הוא מבנה מאוד מאוד שונה.
אוקיי? אוקיי. ירל, עוד שאלה? מה יותר קטלני, וירוס או חיידק? תלוי איזה וירוס, תלוי איזה חיידק. יש וירוסים קטלניים, יש וירוסים נחמדים. יש חיידקים קטלניים ויש חיידקים נחמדים. איזה חיידק קטלני, נגיד, מפורסם יש? חיידק, יש, נו, סלאש איטן בקטריה, חיידק, לא יודע איך זה בעברית. חיידק שפשוט אוכל את הגוף מבפנים. חיידק שאתה נדבק בו, וזה העניין של מוות תוך כמה ימים. חיידק מאוד מאוד קטלני. ואיך שמים לב אליו? בדרך כלל לא שמים לב אליו, זה מאוחר מדי. כמו שאני מכיר, אין לו איזושהי אנטיביוטיקה שהיא טובה כנגדו. יש חיידקים שהתפתחו ופיתחו חסינות לאנטיביוטיקה, יש חיידקים שהאנטיביוטיקה כבר לא עובדת עליהם, מה שנקרא סופר חיידקים, שזה גם סכנה מאוד מאוד גדולה שמדברים עליה היום, להפסיק את השימוש באנטיביוטיקה, כי זה בעצם גורם לחיידקים להתפתח. מצד שני, יש הרבה חיידקים שהם חיוביים, בגוף שלנו יש חיידקים שהם עוזרים לנו, שוב, יש חיידקים שהורגים וירוסים, וירוסים שהורגים חיידקים, מכל העולם ואשתו יש מהכיוון מלא. ויש לי עוד שאלה רגע. כן. באמת ההבדל בין... רגע, שנייה. שקט. כן. באמת ההבדל בין מבוגרים לבין ילדים, לבין ילדים הוא כל כך גדול, מבחינה של יכול להרוג. אתה מדברת קפטית על הקורונה? כן. כנראה שכן, אנחנו רואים את זה לפי התוצאות. אנחנו עדיין לא מבינים למה, אבל כן, יש הבדל, ושוב, צריך לחקור ולהבין איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. טוב, חבר'ה, אני רוצה להמשיך. אני אדלג פה על החלק של הנושא של הדם, ואני כן אדבר פה על הווירוס שפעת, שכן התחלנו לדבר עליו. אז בעצם שפעת זה וירוס, והוא וירוס מיוחד, כי בעצם הגוף שלנו לומד לזהות וירוס לפי האנטיגנים, שזה בעצם המעטפת החיצונית, כן? החולצה של הבית ספר, שהייתה בדוגמה שלנו. שפעת יודעת לשנות. שפעת בעצם אחד הווירוסים שעובר שינויים גנטיים מאוד מאוד מהירים, ולכן באמת כמעט כל שנה הוא משנה את המעטפת החיצונית. ואז כל שנה הגוף שלנו צריך להכיר אותו מחדש, ולוקח לו זמן. ולכן מה שעושים בעצם כל שנה, מנסים לזהות מה יהיה הזן המשמעותי, החשוב, הנפוץ ביותר של השפעת באותה שנה, ומפתחים נגדו את החיסון. זה בעצם החיסון נגד השפעת, באמת מחסנים, בעיקר בחורף, שאז התפוצה של הווירוס הזה היא הרבה יותר קלה. אז זה דוגמה לווירוס שהוא עובר שינויים מאוד מאוד מהירים, ולכן הגוף שלנו לא יכול לפתח לו חסנות לכל החיים. בהקשר הזה, שוב, קצת חדשות טובות ממחקרים על הקורונה, מראים שכרגע הקורונה, קצב שינויים גנטיים שלה הוא איטי, כלומר, עד עכשיו לא ראו איזשהם מוטציות או התפתחות של זנים חדשים, ולכן הסבירות כרגע שאם נפתח חיסון, הוא יהיה חיסון טוב וקבוע, היא גבוהה. שוב, זה הכל כרגע באוויר, אבל זה בהחלט משהו שאם יש חדשות אופטימיות, אז לפחות ננסה להתמקד בהן. וירוס נוסף, שהוא וירוס מאוד מאוד מעניין, וירוס ה-HIV, בעצם הווירוס שגורם למחלה. והווירוס הזה, מה שהוא כל כך מיוחד בו, כי הוא תוקף את הגוף, אמרנו שלווירוסים יש התמחויות, הוא תוקף את תאי הדם הלבנים. בדיוק אותם תאים שאמורים להרוג אותו. זאת אומרת, זה הדבר הראשון שהוא תוקף, ואם זה הדבר הראשון שהוא תוקף, זה אומר שבעצם הגוף שלנו לא יודע להתמודד עם אותו. ולכן בעצם הווירוס הזה זה וירוס שאם אתה נדבק בו, אז הגוף שלך לא יכול לפתח חסינות נגד הדבר הזה, וגם חיסון נגד איידס הוא משהו מאוד מאוד מורכב. באמת אחד השמות של המחלה הזו נקראת מחלת הכשל החיסוני הנרכש. כלומר, המערכת הנרכשת זה בעצם המערכת החיסונית שאותה אנחנו רוכשים, וזה בעצם מה שזה פוגע. זה פוגע, אמרנו, בעיקר בתאי הדם הלבנים, וזה מה שגורם לבעיה עצמה. עכשיו, מה שמעניין במחלת האיידס עצמה, היא לא קטלנית, היא לא הורגת. אנשים לא מתים מאיידס, אבל הם כן, בסופו של דבר, המחלה הזאת יכולה להוביל למוות. אוקיי? ואני כרגע אקחו לכם דקה, תנסו לחשוב. אני יודע למה. קחו דקה, זה אומר לא לצוק תשובות, אבל...
אבל אני יודעת תשובה גם ככה. בסדר, אבל אני רוצה שיהיה לכולם זמן לחשוב על זה. אז אני רוצה ככה שתנסו לחשוב, אפשר גם לשלוח לי את התשובה בצ'אט, בהודעה פרטית, ככה לא, שכולם לא יראו, ואז אנחנו נסתכל על זה. כן, זה כן קשור. אוקיי, נתחיל לראות תשובות מגיעות. שוב, השאלה היא השאלה באדום. מחלת האיידס אינה הורגת, אך עלולה להוביל למוות. למה? זה כל כך קל, אם זה פוגע בתא האדם הלבנים. אלעד. לא צריך ככה סתם לזרוק את הדברים האלה לאוויר. אוקיי, אז כן, אילי אלבז, אתה רוצה לענות? כן. בעצם מה שהמחלה עושה היא מונעת מהגוף לייצר תאי דם לבנים, וכך כשיש וירוס חדש שהורג, הגוף לא יכול לעשות שום דבר כדי לעצור אותו. נכון מאוד. הווירוס שמגיע בעצם זה שיהרוג. נכון, בעצם המחלה הזאת היא מחלישה את הגוף, היא פשוט הורסת את המערכת החיסונית, וברגע שאין מערכת חיסונית, אז אין משהו שילחם בווירוסים, אין משהו שילחם בחיידקים, הסינון הכי קל יכול בקלות להוביל לדלקת ריאות, ואז לגוף אין דרך להתמודד עם זה, והרבה פעמים באמת המחלה הזאת היא עוברת, הופכת להיות מחלה אחרת שהיא קצת יותר קטלנית. אז זה באמת ככה איזושהי דוגמה לגבי וירוס, שכמו שאמרתי, הוא וירוס איידס, וירוס מאוד מאוד קטלני. עוד כמה שאלות ששאלו אותי, ואני כן רוצה לענות עליהן. אמרת שמהלך השיעור שמערכת החיסונית היא אחת המערכות היחידות בגוף שלומדת, אבל אם מערכת החיסונית היא זאת שבעצם שולטת עליה וקובעת למה היא לומדת? לא, זה מה שמעניין. מערכת החיסונית היא, כמובן, יש לה קשר למערכת העצבים. אבל תהליך הלמידה, תהליך ההתפתחות של הנוגדנים, של היצירה, הכל זה עצמה. זה לא, המוח לא צריך לתת הוראות או משהו כזה, יש לה ממש מנגנונים משלה, היא מאוד מאוד עצמאית בהקשר הזה, ולכן אנחנו כן מגדירים אותה בתור מערכת שהיא מערכת לומדת. שאלה נוספת, איך תאי הדם הלבנים מתחלקים לשני הסוגים? באופן כללי, תאי דם לבנים, אם אתם זוכרים, החבר'ה של סיין בתוך זוכרים זה יותר טוב, נוצרים במח העצם. ושם יש תאים שמתחלקים, ואז מתמיינים. שהם יכולים להתמיין לתאי דם אדומים, הם יכולים להתמיין לתסיות הדם, או לתאי הדם הלבנים. אם הם מתמיינים לתאי הדם הלבנים, הם ממשיכים להתמיין, כי יש הרבה מאוד סוגים. אני דיברתי פה כמה, אבל יש עשרות סוגים שונים של תאי דם לבנים, גם בתוך הלימפוציטים, יש לימפוציטים B כאלה, ולימפוציטים T, יש כמה סוגים. זה פשוט תהליך של מיון. הם מתחלקים ועוברים מיון לפי הצרכים של הגוף. אז התהליך הזה עדיין מתרחש במח העצם ומשם זה מתפתח. האם ניתן לחסן עוברים נגד מחלות שונות בשלבי התפתחות יותר מתקדמים כאשר הם עדיין בבטנה שלהם? אני לא יודע, אני רוצה להגיד שלא. קודם כל, כי א', להזריק חיסון לעובר זה משהו שהוא מאוד מאוד מורכב, להגיע לתוך הבטן ושם להגיע. דבר שני, אין לו עדיין, המערכת החיסונית שלו, אני יודע עד כמה היא פעילה. המערכת החיסונית שלכם, שאתם רק נולדים, היא כלום, כי היא לומדת, היא לא יודעת כלום. בפועל, בעצם, המקום הראשוני שהמערכת החיסונית שלכם לומדת, זה כבר מהחלב אם. כבר שאתם יונקים, אתם מקבלים יחד את זה, קודם כל, נוגדנים מאימא שלכם, שעוזרים לכם להתמודד, וגם מזה אפילו חיידקים שהגוף עדיין לא יודע להתמודד איתם. החיידקים האלה, אם הגוף עדיין לא יודע להתמודד איתם, אז הם בעצם מתיישבים, בדרך כלל מגיעים בתוך מערכת העיכול שלנו, ואלה החיידקים שאנחנו יודעים אותם בתור החיידקים הטובים. הסיבה שהם הצליחו להתקבע בגוף שלכם, כי עדיין לא הייתה המערכת החיסונית. אז אני לא,
טכנית אפשר לעשות זה, אני לא חושב שמישהו ירצה לעשות את זה, שוב, החסרונות, הסכנות גדולות על היתרונות, לפי דעתי. טוב, חבר'ה, אנחנו נעצור כאן, כי עוד דקה מחבים אותי מהתוכנה הזאת. אני קודם כל שמח שככה החלטת להצטרף גם לשיעור הזה, כמו שאמרתי, זה שיעורי ההשערה, זה לא חלק מתוכנית הלימודים, אנחנו כרגע נעצור עם השיעורי ההשערה, כי בפועל אנחנו חוזרים ללמידה רגילה, זין וחטא ממשיכים כרגיל, כעת אנחנו נדבר איתכם על איך אנחנו עושים את זה, אבל כמובן, אם יש נושאים אחרים שמעניינים אתכם, אולי אנחנו נשקול לחזור לזה לשנית. אז זהו, אז אנחנו סיימנו, שיהיה לכם המשך לילה טוב, ונתראה או מחר או ביום ראשון, לא איזה כיתה אתם. ביי, להתראות. ערב טוב. ביי.